אתה שומע אותי שם בסוף, אתה רוצה לצחק או לא? בואו כנסו שני טורים. בבקשה אחת בלבד. הוגנת, בסוף לוחצים ידיים ולא משנה מתי התוצאה. ברור? בהצלחה שתי קבוצות. זה יותר קטן משלנו? כן? יותר קטן משלנו מהקטן שלנו? יכול לבעוט מהחצי בקלות. כן. בקלות. איתן, בעיטות לשער. נדב, מגרש קטן, תוציא אותם. שימו לב לאופסייד. יאללה בקר! יאללה שופט רק בכפר! טוב דן, טוב, נראה טובה. הלאה, יוצאים קדימה, יוצאים, איציק! הלאה מהיר, אחד ארוך, דן ארוך. אני אמרתי ארוך, זה קצר, הלאה אופק. אופק, מהיר. דן, כנס לאמצע! טל! טל, הכדור פה, אתה באמצע! רגוע. אופק, אתה בוא למשולח, בוא. יופי טל, ככה, כן. טל, קדימה חזק. לא נכנס, אופק. הלאה. דן, הלאה. הלאה, עומדים. כן, רגוע, דן, אתה עזבת את הקו, דן. דן, אתה לא יוצא לפה, אתה שומר על הקו. אלון, כנס להם. נחמן, בוא אליי, בוא! אל תימשכו לשם! הלאה, יוצאים! עזוב! בוא! יואב! ארוש, צמצם לפה!
אלון, אתה חולם. אלון, אתה חולם. מינץ, חכה, מינץ, חכה. איציק, צא מהקרורה! לא, לכיוון ההוא, כן! לך, מינץ. מינץ, לך. זהו, נחמן! הלאה אופק! אופק תן פס! אופק! זה מספר! סופר לצדדים! לא חבל על הגולים האלה! למה נדבר על פס רצות? שלח אותו! אופק תפס לקו! פס! יותר מהר, יואב, פס! פס! אופק פס לקווים! תצטרף, אלון, נדבר, תצטרף לדבר. פגוף, נחמן! אלון, זה היה טוב. זה היה טוב. איתמר, כשאנחנו עולים, קח מרחק מאלון. שחק לבד! וואו, הוא רחוק מדי. איפה הוא יגיע אליך? בוא. יואב, עזוב את זה, לך! עמוס! תורר על החיים! אלון, אתה שופט או שחקן? הלאה! צא, אלון, צא, אלון, צא! עד ארוך, ארוך! צא, אלון! הלאה, יופי! אופק לא תמרוד פחות בנגיעה 2, אתה לא תהיה! הלאה, רוץ, רוץ! טוב, טוב! נחמן! לאן אתם הולכים? צמצמו קדימה! איציק! הוא יהיה בנבדל, צמצמו קדימה! הלאה יואב, תצאו בכדורים! הלאה, איתן, עשית טוב. עשית טוב, התנועה שלך, הכל היה נכון. הכל טוב, שחק. הלאה, רוץ, רוץ! בראבו, איתמר. איתן, תמשיך לעשות את זה. טל, אתה מוכן לצמצם לפה? הלאה, אופק! אופק! עוד אחד! עד ארוך, ארוך! עוד אחד! עוד אחד! הלאה! רוץ יואב, רוץ! איתן, סגור את נדב. סגור את נדב, איתן. איתן, יופי הסגירה של נדב. נדב יוצא את הסוגר. דן, אתה עולה, זה מהצד שלך, דן. איציק, לא? בוא לחלוץ! ימין! זה צד ימין, אתה נשאר! נחמן, לאן אתה הולך? בוא לפה! נחמן!
יהיה בלם אחרי איציק, מה אתה עושה? לך אחרי איציק! מינץ, לך! תן נדב, תוציא, נדב! נחמן! אחרי איציק! לירוי! איתן! תשאר ריבאונד, איתן! כנס טיפה לאמצע, איתן! לאמצע טיפה עוד לאמצע. לך, תמך, לך, אלון, לך! יופי, אלון! נדב, אל תצא! תן לגיא לנו! יואב, עובדים! איציק! יש לך שחקנים בדרך! לא צריך את זה! מה אני אומר לצד השני? עלו, איציק! תלכו קדימה! נחמן, אתם דוחקים אחורה! אופסייד, שופט. לירוי! יואב, הוא לא מעניין! יואב, הוא לא מעניין! לך לאמצע! עכשיו! הלאה, לקחתם! אלון, טוב, אבל תחפש גם את העומק. תחפש את העומק, דור, שים לב, דור, אתה חייב לצאת קדימה קצת. זהו, דור, חכה, תעמד להם קצת, צא, אלון, צא! אלון! כאן, אתה לא נמצא במקום! אלון! דור ומינץ! אלון! אין לך מה ללכת! אלון, אין לך מה ללכת!
תנף, תברח לקו. חזר! נדב, אתה האחרון, שימי. נדב, איתן! נדב כאן, אתה האחרון. אם חצי איתן, הולכים לגול. איתן חייב לסגור אותך אם אתה יוצא, תגיד לו. דור, תסתכל על הימין, איתן. בדיוק. צא, אלון, צא, אלון, צא, אלון, צא, אלון, צא. תמיד. תן בפס! שופט. די, תוציא כבר פס! תחזרו לעמדות, חבר'ה, לעמדות. כמר מאחורה. יואב, אתה עם הגב במשחק, איך תראה את הכדור? תן מתן! מינץ, לא נורא, מינץ. אם אתה רץ עם הגב, איך תראה את הכדור? יאללה, רוץ! ביחד! דן, תן לה לפס, יצא הכדור החוצה, לא צריך להיות עם הגב במשחק. עזוב! איתן ואיתמר. תדברו. אופק, אתה משחק כמו חלוץ, תיכנס לאמצע. דור. איתן, לך לימין. בדיוק. על המתן. לך, אלון. דור, צמד. יואב, אם אתה לא תקשיב אני מוציא אותך. מעולה. יואב, ראית? תשלח את איתן לך. יואב! תהיה לפניו! מינץ על הקו. בראבו, מינץ, לך. אלון, תהיה ערני. קח כדור, אלון, עזוב את זה לאיתמר, אלון. בוא למגן. בוא לעמדת המגן. איתן, תעשה תנועה באמצע. בראבו. יופי, אלון, הבנת אותי. אחד ארוך. שלן. בראבו. אלון, הבנת? איתן. אברהמסון באמצע. בראבו. אתם ביחד, איזה יופי, תמר, אתה גדול. רוץ! ברון, בוא רגע, נאורה. צד שני, צד! אופק, צד שני! על הראשון! על היואב, עובד! פס! יופי, ביחד! למי, יואב? עדף! נדב, שב. יופי! נאו! בואי. לא נאורי, נאו. לא, אני רואה, צ'ק, פרו.
דן, אתה, לך לקו, לך. אלון, שלח אותו לעומק. לך מינץ, אלון, שער. אלון, שער. אלון, עזוב כדור. איתמר, קח. אופק, לך פשוט. אלון, תחפש את מינץ על התנועה, לא לרגל. לך פשוט רק וכך. אחורה, אלון, רק עוד אחורה. זהו. תעשה תנועה עכשיו. בסדר גמור חבר'ה, יופי עבודה. אלון. דור. איתן, אתה ימין. בדיוק, נדב. הוא ימין ושמאל. שלח אותו! לך לקו! דן, חזק על הכדור. בראבו. הלאה מתן, הלאה! פה! נכון, איתמר. מתן, אתה מבין שיש לך רחבה? מתן! צא החוצה! למה אתה מרים מכמה 5? מתן, כמה פעמים כל הערת המחליפים אותו דבר שאמרתי, הבא? בואו אליי. צא לרחבה! שופט! חילופים. מינץ בוא, לירוי בוא, איתמר בוא. בוא, פרו. בוא לירוי! מינץ בוא. רגע. יואב, שים הולך עם בגדים חמים. הוא חשוב? איתמר. מה אתה צריך לעשות עכשיו? צמצם למרכז! זהו. שימו בגדים חמים. אוקיי, דן, אתה לא יכול לעבור אותו. הלאה, אופק, תיקחו! נדב, למה? אופק, אתה יושן היום, אופק! וואו! אנשים! עבד! אריה! תוציא אותנו! נדב! שלח אותו! יואב, אופסייד, שופט! יואב, אתה בנבדל! קח את זה לאורי אתה, לאורי לוקח, לאורי, נדב, תלך לעמדה שלך. יואב, לא תלך חבל! לעמדה, פרון תסתכל על לפה הגוף. בלמים! פרון על הגוף, דור, בוא טיפה אחורה. בוא יואב. טיפה אחורה. זהו, פרון על הגוף. לאמצע! תצמצם! לאמצע! הלאה, נאו. דור, בוא אליי, דור. יואב! אתה לא מבין את ההוראות, בוא לפה. שופט! נדב, אני מעדיף פחות אמצע, תשחק עליי. מה, אני לא מבין! לא, אני אומר מה פה, אתה שומר לי, על מה? אתה מבין מה אני אומר? מיותר. אתה מוכן להסביר לי על מה אתה שומר? יש אני יודע, פה כדור, אז נדב, יש שחקן! נדב, מה פרון. אתה צריך לעשות? נאו, כנס טיפה לאמצע. אז למה אתה לא מצמצם? מה, כל הערה, כל הצפה אני אגיד לך תמצם לאמצע? אבל עוד הפעם, אנחנו צריכים להתקדם איכשהו? נו, אז למה אתה לא מתקדם?
יאללה, צא קדימה, הוא בועט. יופי דן, הלאה, דור! אתה דור! דור זה חלשלוש, דור! איפה העוצמות? באמצע, יותר מהר. טל! איתן קבל, איתן, חדש. הלאה, צמצם לאמצע, עכשיו דור! נזדל, שופט! נזדל היה! חרוב! נחמן, תן לרוב! הלאה, חזק! הלאה, אופק, תן! צד שני! איזה כדור! הלאה, דור אתה, פס! זה פס זה דור! דור! זה פס! איתן! דור! ביד! יופי, רגוע, נאו, קח לקו, לקו. נאו, צא עם הכדור, צא, לא יצא. הלאה דור, עושה תנועה! פאול, שופט! נאו, אתה חולה, תשחק. קח עכשיו, נאו. תתעורר, בבא. הלאה. חכה, דן. יופי, הלאה. תניע. רגוע. בראבו. דור אתה סגרות עליו. איתן, סגור! נאו, סגור! נאו, המיקום שלך, איתן, מצוין אבל... איתן! לפני זה סגור את נדב. אלון, שחרר לפני. איתן! נאו! תקר! זהו. דן, צמצם! לא! דן! צמצם לבלמים! פרון צא! דן! צד שמאל צמצם לבלמים!
בוא אליי. לא, תשאר את זה, תשאר. דן, צמצם לבלמים! לקו, פס, ארוך! טוב מאוד. הלאה, בית. דור, תהיה לפניו, דור. כל הזמן לפניו. הלאה. איתי! ארוש! אתה לא חלוץ! קח אותו מאחור! איתן, אברהמסון, אלון. נאו, זהו. תהיה ריבאונד, נאו. אלון, צא טיפה לכיוון הקורה, טיפה. זהו. איתן, תרים טוב. לא, אתה תמשיך. אוקיי, קח. שופט! טל, בוא אליי. הוא לא הביא כלום? בוא, אחד ארוך! תן כבר ארוך! עוד אחד. נאו. שופט, בטח. נאו, קח. נאו, קח. אתה לא תודה דקה. אתה הבנת? נאו. לא, איתן. תהיה ריבאונד. נאו. על הראש של שרון. בן פרון לא שואל. נאו, תכניס את הרגל. ארוש! על הראשון! על היצאנו! רוץ לקו, דור! בסדר, אופק! יאללה, שוב קצת, תחפנים. למה אתה כל הזמן שטויות? חבר'ה, אתם איתי כולם מפסידים?
שב! מה אמרתי לו כרגע? מה אמרתי לו? נכון? אז אתה יכול ללכת? נו, שב. מה עובר עליך? מה ראשון? אבל אנחנו רוצים להיות יותר מדויקים, יותר מהירים, יותר חזקים. אם אנחנו עושים התקפה, אופק, שחרר, כדורים, אתה לא יכול לחזק לבד, אתה מבין את זה? אתה לא מבין. אתה מקבל צד אחד, שחרר לצד השני, אתה מבין? אותו דבר ארוש. אפשר לקחת כדורים ולהעיף אותם לימין. צריך להעביר 3-4 פסים. אפשר בחצי פס להגיע להזדמנות. חייבים לשחרר הרבה יותר מהר, יותר עוצמה. אורן, אתה עולה. תגיד לי, למה אתה לא יוצא לרחבה שלך? למה אתה לא יוצא לדברים פה בשער? אבל כמה פעמים אפשר להגיד גם אותה הערה? יש לך רחבה? אתה לא מנצל אותה. רגע. צא עם הכדור, כמה מטר, תריב כדור. יש לך שער. בוא, הולך לפה. חייבים שמגיעים חסרים יהיו לסגור
חבר'ה, אני אגיד לכם מתי. תן להם את הדור! דור, עבדו עלינו, לא שמת לב, דור. כן! הלאה, עוד אחד. ערוץ צורף! ערוץ אתה ישב. לך, לך! נורא ילך, נורא ילך, נורא ילך! איתי, אתה חייב לצאת מהרחבה. מה אני הולך? ערוץ קח שחקן! זהו, איתי, טוב. פרון! פרון, אתה מקבל! די, פרון היה לבד בדיוק. רגוע, איתי, רגוע. הנה אתה תצלח לפניו, ירין! די, שומע? פרון היה לבד. איתי, זה קדימה, איתי, אותם ליד השעה שלנו, נותנים לחץ, אתה על צעק. תן לאורי, תן לפרון לרוץ, פרון צא, צא, לאורי, צמד, פרון, צמד! ירין, תן לך דרום! לא, אני אתן לי שרוקי אותך, לא, זה כמה אני פה, אני איתך. וואלה, באת לי בטוב. איתי, הבנת? פרון, אתה עושה את העבודה ככה. פרון צא. קח כדור מאורי, פרון. תעשה תנועה, דור, בוא לאמצע, דור! די, חפש את ערוץ! אם לא תתעורר אני אוציא אותך! בוא אליי! שופט! דור, בוא אליי! הלאה, נו! אורי. סליחה. ערוץ, רוץ בביתה! משיקה, תחפש את לאורי צד שני. אורל, יש לך רחבה, אורל! אופסייד, שופט אופסייד. אורל! שתי ציבות! בן צבי, בוא. כמה פעמים אפשר להגיד את ההערה? יובל, בוא. ערוץ, לך לאמצע! נדב, צא. ערוץ! צא, נדב. לך לאמצע! נאו, צא. שופט, חילופים. דור, בוא, גיא, בוא. מאורי, אתה מגן.
עם קשר ימין. לאורה, אין בעיה שתעקוף אותו, אבל תהיו ערנית. כנס להם. נסיצה! כן, כנס, בנצי כנס גם. כנס, זהו, איתי. אין לנו טיפי! איתי, שים לב. נסיצה, יותר! נסיצה, יותר! הלאה, בן! וואו, בנצק, נופל! עזוב את זה לנאורה, עזוב, תעשה תנועה. בסדר גמור, חבר'ה, זה היה טוב. יובל, חכה, פרון, יובל, לא, יובל, יובל. אני מוכן, ירין. רגוע, שואל, רווח. נאורה, תשאר. נחמן! קח את זה, תן ארוך! יורד! חכו. על הימין! יוראי, זה לא יברח. עם הכדור! בראבו יובל, יש לך גדול, יובל, שוק כל בראבו יובל, סגור, תן להם כדור, סגור אירון, תהיה רעני את הכדור אירון, תהיה רעני איזה יופי פה! איתי!
הייתי שומעת, הייתי שורק. יוראי, תחזור לעמדה הספה! רגע, שופט, למה הם מתחילים? עבור! ירין רוץ לקו, רוץ! ירין רוץ לקו! ארוש! אתה רוצה להתעורר? אתה רוצה להתעורר? יוראי. טוני, לא תעשה חימומים בסיעה? לא, תאמן לבד. שופט! Martri, Boris. בוא לקו, ארוש, בוא אליי! בוא עם כל... אני מדבר איתך, אבל תבוא אליי! על הירי לקו! פס! רוץ! על ארוש, אתה! תגיד לי, אתה שומע לבוא לקו אליי? למה אתה מוסר את הכדור? שוק את הקו הגנה שלו, שוק. תרוץ לכיוון הקו! מסיקה. ירין, מאחוריו לכיוון השער, ירין. מתי נלמד? יוראי, איזה כדור? יוראי מצוין. רוץ, כמובן. ירין. טוני, אתה יכול להשלים גם כפפות, תעשה שם כפפות. טוב, בלי, אתה לא חייב איתי. תעשה כינום דינה. תעשה דינה, אתה רוצה כדור שם. בתוך הרחבה, אה? עומרי, בתוך הרחבה. לא לי הרבה תזוזה, כאן. יש. בבי! תצטרף אליו, נורא, תצטרף. שלם, חכה. תיקח מישהו, אני... בן צבי ויובל!
ארוש! תשחק כבר! שופט, עם כל הכבוד, מה הוא נתן לו קצת, תראה את ההפסקה! תקן את השחקן, שופט! שופט, אחורה! אופק, בוא לפה, אופק! אופק, בוא לפה, אופק! מה יש? אם אתה לא מצליח, אז תשחק פשוט. ירין, על מי אתה חולם? ירין! נאוראי, לך לעמדה שלך, נאוראי. נאוראי, רווח, אני יודע. נאוראי, אתה לא בעמדה. יופי, לך, יובל. נאוראי, צא קדימה. יש לך, פרון. לא נורא. תכניס את הרגל טוב. אלקבץ, בוא, שופט, כאילו. בוא. תנס איתי. אלכס, הם משחקים בכדור משחק? בסדר. מה? הוא יצא רגע אחד קבל טיפול. בסדר, הנה, הכנסתי אותו. עשיתי חילוף בזמן. הוא היה בין התשע, ואתה עכשיו הוא שהלך הלאה, תחזרו לעמדות. פרון צא, בן צבי! נחמן! תן אחד ארוך! בוא לקבל, ירין, בוא לקבל! הלאה, יצאנו איציק! טוב, שלך. ארוש! מה אתה עושה במגרש? תסביר לי מה? נאו! ירין, תעלה למעלה. אני לא מבין אתכם. ירין, תנס אתה, תנס. איזה יופי. איציק! אל תיקח את החופשיות! איתי, כנס! לעמדות! ארוש תעורר! פס! יש לך זמן. יופי, רוץ! רוץ ירין! רגוע, תניעו קצת. הלאה! טוב רגע, תוציא כדור. שופט, מה קורה? מה קורה פה? שוברים משחקנים, מה קורה? ארוש! לא להפריע לי, אני יודע מה שאני עושה. יש קו. תן להם להגנה. ארוש! תורם! עצור רגע, עצור! אל תיקח כדור, תן להם להגנה. הלאה, מתחילים.
על הראש! מה עובר עליך? בוא אליי! גריסר, בוא אליי! הלאה מהיר! בדרום! על הראש! אופק! חלף עם הראש! הראש לך ימינה! אופק! בוא לפה! ארוך! יאללה, שופט! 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 דן, בוא אליי! אלירז, בוא אליי! בן צבי! אופק, את מי אתה שומר? אופק! אופק! את מי אתה שומר? על הרוב! רוץ אופק, רוץ! יוראי, פרון וקני. לבא לפי, בוא. שופט! מסיקה! לא, אל תכנס! מסיקה בוא! לא קשה לעבודה. אופק עוד אחורה. שעה תלחצו, שעה! נורא. הלאה עובדים! פרון! בראבו! בן! תוציא איתי! בגובה נאורה. הלאה חזק! וואו! ירים! נחמן! אחריות! יובל! אחריות! פרון, כנס חומה! איתי! בן צבי! הלאה! כנס חומה! רפאל! עלה! הלאה, כנסו בביתה! אופק, חלקו לביתה! פרון, מאחורי 20, מאחוריו! שלנו! איתי! שחרר כדור, מסוכן פה! ירין, לאן אתה הולך? זה נאורי, פרון בגובה! זהו! נדב! ערוץ! נאו! תורר! כן, נאו! יופי!
בצד! בצד קרים! בוא אורי! אופי ירין! הלאה, חזק, חזק! הלאה, פק! הלאה, אופק! תוציא אותנו, איתי, תחזרו לעמדות שלכם, נאורי, כנס לאמצע. נאו, כנס לאמצע, הלאה. בן צבי, שים לב. אין לו יד. טוני! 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 אופק, תביא כדור כבר! איתן, אמרנו. אופק! עומרי! לא, סליחה לא אמרנו. איתן, סליחה, איתן. בוא יריב. עצור! יאללה ירי, נו! תפסיק את השערים. שופט! בן צבי, בוא, שוער, בוא! זה יובל, בוא. הרי לא פיצ'ל משחק, זה משחק מפיקן. אין לי ריבאונד, מי ריבאונד? לא, אבל לא ראיתי. רוץ אופק, רוץ!
אדם, בוא, שופט, גילובצ'ב שם. אדם. בוא, בסדר. אלון, כנס. חלוץ? כנסו, בלמים, כנסו. כנס לאמצע, כנס. מה שיהיה, אני אגיד לך מה יהיה. אתה עושה חימור. מה עובר עליך? איפה אתה חי? באיזה עולם? למה אתה לא איתנו? למה כל הזמן צריך להעיר ולהגיב ולעורר? חייב להכניס כדור לעומק. אתה בוכה. מה? קטע, אז מה? מה קרה? אז תתקה, זה עוזר לך? כן? אני חושב שלא. ככה תשים גולים? איך תשים גולים? מתחילת המשחק אני אומר לך, אתה לא במשחק, מה אתה מתפלל? אני לא מתפלל. אתה מתפלל? מה? תהיה לעוד איתה, תשים גול. מה אתה חושב? אתה היחיד שהחמיץ מול שער? מה קרה? עוד 20 דקות, שים גול! אתה בוחן זה לא נושא, אני אומר. רק מחליש אותך, חזק מבפנים. אתה צריך לדעת מתי אתה טוב, מתי אתה לא טוב. מתי אתה עושה פעולה טובה, מתי לא טובה. אתה הכל נכון, כינף את הכדור. זה הכל נגמר אותו מה אתה? תגיע לזה, תן שוב. יש? תקשיבו רגע. תקשיבו לי רגע. שתי גולים אנחנו חוזרים. בואו נעשה את זה שנייה אתם צריכים להיות טוב המשחק. שפות שנייה להעיר אותך, להגיד לך מה אתה לא יודע מה צריך לעשות? לא. למה? מה אתה יושב? מי אתה מסתכל? מי אתה חושב? תעשה, תהיה גבר, תעשה מה שאתה יאללה, בסדר אתה? בסדר. להיות שם? רגע, נדב, תתכבד, תעיר אותו. תכניס אותו לעניין. כדור ראשון שלה, האמצע. הרגתם במשחק היומי!
איפה הכדור של המשחק? יש 4? תצאו קדימה אבל! נדב! מתן בביצה! על האופק. על האורי, אתה! חזק! אופי, קרוב. חזק! הלאה, חזק! אופי נחמן עוד אחד! בר צבי! אתה טוב? פס קדימה, יופי. רוץ אורי, רוץ לקו. שופט! בר צבי בוא! אורי, ישר לרוץ לקו, בלי להתמאמן. איציק! בדיוק אדם, מעולה אדם, מצוין, זה אתה, אדם זה אתה, זה אתה. זה אדם, בראבו ילד, אדם, מעולה אדם. אורי, אתה! איתן, קח בעיטה! קח בעיטה אתה! תן לאיתן להוציא בעיטה! נדב, כנס! נורא ייכנסו לאמצע! כנסו! נדב, צא עוד! צא! על הכדור ראשון! טוב מאוד, איתן! בראבו אדם, בראבו אדם, הבנת אותי! אדם מצוין! יוראי, למה? יוראי, תכניס לי כדור עומק! יוראי! אדם, זה אתה, אדם! צא! יוראי, שים לב ל-11! יוראי, שים לב ל-11! אתה... איפה אמרתי לך מקודם? זהו, אדם, זהו! טוני, בדיוק, פתח נורא, קדימה. הלאה, עובד! הלאה, אורי! טוב, אופן! איתן, מצב כזה למעלה, לחלוץ. ארוש! אדם. תוצאים כבר לפה, ארוש! איתי, תשאר, קדימה. הלאה, לקחתם! בראבו איתה.
איתי, ולך לעמדה, תחזור לעמדה. בראבו ילד. יופי אדם, כנראה. שלן. איתן, קח כדור. לאורי, כנסו לאמצע. איתי, תשמור על העמדה שלך. תשמור באמצע. יופי, לך! לכו לקבל! הלאה, בוא! פס! הלאה ירין! רוץ! רוץ! הנה אופק באמצע. בוא כך! לא, הפוך, שופט! הפוך! אדם, לך, בבא, לך! לכו אחרי השאר, תעשו, אחרי הקודם. לא פה! אדם, לך! איתן! אלקבל! קנקר, בוא אליי! קנקר, בוא! נועם, איך אתה כדור בשוק? אלוהי! איתמר, תעשה פינוי שם, זריף. רוץ, נוריד! איתן, סגור אותו, איתן! טוני, ביד! טוני! רוץ, תעצור כדור, אופק בוא! סגור, איתן, סגור את 11. לקף. פאול, שופט. שופט, לא רואה כלום. בוא! איתי, 11. איציק, טיפה לאמצע. הלאה, אופק. צא. אדם גדול, אדם גדול! בוא, איתמר, בוא! שופט! אלון! בוא! טל, בוא!
הלאה אורי! אורי, פס קדימה! שופט! אורי, בוא אליו. שופט! חל! עלה! בוא עומרי. אז רגע, שלומי, אז איפה אני? אתה בעמדה שלך! אבל אני קשה לי. אתה לא קשה ימין, אתה קשה אמצע. אמצע ימין. בראבו. קדימה חזק, יריב! אתה שר התקפי. אמצע. אדם! אדם צא! אדם צא! אדם צא! תגיד, אתה יכול לקבל פה כדור? אתה יכול? אז תתקרב אליו! אדם רע. יוראי, יש לך זמן, תעצור. תחזור פה כדורגל, חבר'ה, אני רוצה פה רונדו והרמה. יוראי! טל, אתה חייב להבין את המשחק, טל! אתה חייב לדעת איפה אתה יכול לקבל, איפה לא! לא, אבל יש פה צפי שיחון, לא? ניצחנו את ראש העין עכשיו. לא, הם טובים, אבל יש לי פה שתיים שיחון, לא נותנים. זה כאלה חזקים מאוד. הוא הרבה יותר בקיף מעלי. בוא, אתה חייב להתערב. אתה לא מקבל להתרחב. בוא, עזוב את זה, זה כדור שלך. תתן לאמצע, יואב! הרוב. כן, כן! אדם! מה זה? אופסייד, אופסייד. אדם, זה אופסייד, תחזור, אדם. תחזור אופסייד. בלתי קלוטה! די. זהו. תכנס טיפה לאמצע, מי? תכנס טיפה לאמצע. תלך לעמדה. מי? תלך לעמדה. לכיוון הכדור. זהו. מילץ! תחליף תפקידים עם איתמר. אחרי התקפה, אחרי התקפה. תגיע, יש לך זמן, מילץ, יש לך זמן. יש לך זמן, יוראי. רגוע! זה, זה, טל! זה! תשמור, תשמור! תראי את הראש!
בואו, מפה, יריב. מי? איתמר, תחליף תפקיד עם מי? עוד קשר ממי. אוקיי, תחשבו. אין גול! תעזור בהגנה עכשיו. אין לו כדור! מי? כנס עם הרגל בבלטה. שופט! ערוץ, בוא אליי! אתה אין פעמים. נדב, אתה לא בחומה. שים לב, זה עכשיו... נדב, ערנות, ערנות, ערנות. ערנות, כל אחד תפקע. שים לב למספר 9, אלקבץ. 9. הלאה, כנסו בביתה! אלקבץ, 9. וואו! אלקבץ, קח כדור. רגע. טוני! בוא אריאל, בוא. שופט חילוף. אריאל, מה אני אומר לך ומשהו? מה אמרתי להם התקפות? הוא לא יכול להמשיך? הוא ממשיך. כן, תן לפחות. כן, נאורה, ייכנס לאמצע, הוא בועל. הרצליה! ריכוז! מקסימום ריכוז. נאורה, ייכנס לאמצע. מינס, חזק, מינס! לחץ התקפה, לחץ! אלקבץ, קח! נאו! כנס! תמר, לך עוד למעלה, זהו. בראבו נדב. נאורי, מאחוריו. 11, שים לזה 11. אתה מכניס את הכדור קדימה, אתה צריך להכניס כדור ברגל. הלאה. מאחוריו. יאללה. הנה, צא קדימה, אתה תשאר בהם. מאחוריו. לקו, בוא לקו, איתמר, לקו, איתמר לקו, אדם! זה! הלאה, ארוך! קופץ! יופי ירין, הלאה! בוא ירין! קח כדור! הלאה, מהיר! אופק! עוד אחד! טעות, שופט! ירין טעות! גול! תקשיבו! אופק, בוא לפה! נדב, לך סדר את ההגנה, שים פה חומה, איתמר. תנו את ידיים האלה, תעשה לא יודע. ליק, מאחורה, נדב, עזוב את זה. ליק, שים לב לריבאונד שם, שים צריך. טוני, רגע! טוני, ליק! תשת ליק! הלאה, איתי עוד אחד. בראבו, אדם, הלאה, לך. שלנו, איתמר, עזוב. קח נאורי. אדם. הלאה! ארוש, תעזוב את זה! תתעורר!
בחוץ, טל, אתה לבד. בלי פאול, איתי, בלי פאול, בלי פאול. באמצע פעם, יופי של כדור. אלון, בוא. לירוי, בוא. איתמר! שופט! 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 כאילו! איתמר! מה? בוא רגע, איתמר, איתמר! כדור ליד השער, אתה רואה? כדורים כאלה, צריך להיות 3. לירוי, לירוי! לירוי, לירוי! לירוי! נדב! נדב! תוציא את אלקבל! הלו, הלו! הלו! תביא את הכדור! אדם! אדם! לירוי, לירוי, זה איתי, איתי, איתי! הלאה! הלו, גבר, המאמן! אי אפשר לשחק ככה. אני מבין אותך, אח שלי, אבל תגיד לחבר'ה שישחקו שם. בראבו לירוי, קור! מי סגעת, מי סגעת? אלכס! תביא לפה! שלנו! אלכס! עזוב! תביא את הכדורים לפה! ארוס, מה יהיה? ארוס! אדם לך, אדם לך! לך אדם! אדם לך! אדם לך! אין לך זמן, לירוי, יש לך זמן. יש לך זמן, לירוי. בראבו לירוי. לירוי, נגד. תחתום! רואה לכיוון השער!
שלהם, לירו, ייכנס לאמצע. לא מזמן למשחק הזה. אני הולך אחד עם הצבע, שב, שב! שב בשקט. רגע, תעיצה, שופט! כדורים נכנסים במגרש! אחי, נו מה? מה אחי, מה? לא מעניין אותי, אחי, יש לי פה... לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. וואו! נחמן, תעלה ואחד נשאר, הוא שולט. יפה! קדימה, קדימה! לא מאשר פה את החימום. נדב! שעמדתי בצד, אתה ראית? כן. היו 4 דפים שם. בשבילי. בלי פאול, לירוי, בלי פאול, בלי פאול, בלי פאול. בלי פאול, צמד! בלי פאול, צמד! יופי! חבר'ה! זה קדימה! יופי! איתן! מעולה! הלאה, הלאה, עובדים! בלי פאול! בלי פאול! לעמדות, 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 לעמדות! לעמדות, תירוי! 19! עמוס, תורם! Hey!